אני רוצה לדבר כמה מילים על מור אבא, עליו השלום, על הרב, שהיום אנחנו ביום השנה התשיעי להסתלקותו. אנחנו יודעים, הספרים מלאים בהרבה דברים, סיפורים, מופתים על הרב, בין אם זה מופתים של הנהגות, איך אדם התנהג, איך הוא למד תורה, איזו התמדה בתורה וכן על זה הדרך, בין אם זה במידות, בין אם זה באהבת ישראל וכו', בין אם דברים של... שהשם אמו, בין אם זה השם אמו שהוא מנחה אותו בדרך אמת, לכוון אותו למקום, בצורה נכונה, בין אם זה בכך שהשם אמו ש... הברכות נשמעות, תרם יקראו ואני אענה, עוד המדברים ואני אשמע. אבל כל הדברים האלה הם, תודה, הם חשובים, אבל הם פרט בדבר שיש, שהוא יותר משמעותי. הדבר היותר משמעותי זה מה שהגדיר בזמנו הבבא סאלי. אמר עליו שהוא שומר הברית. מה פירוש שומר הברית? אז הרבה אנשים אומרים, וגם אני הרבה פעמים חשבתי ככה, אבל זה ודאי נכון, על קדושה ועל צניעות ועל טהרה וכו', כל מה שקשור לעניינים של בינו לבינה. אבל יש לזה גם סיפורים, אגב סיפורים בדוקים, שפעם הרב נסע באוטובוס, חזר מבדין הביתה, ואמא עלתה לאוטובוס, ראתה אותו יושב, אז ישבה לידו. אז הוא לא הסתכל, מי ישב לידו. וכשהגיעו לתחנה של יד הבית, אז היא אומרת לו, מרדכי, צריכים לרדת. אז הוא, סליחה, לא שמתי לב שאת יושבת לידי. אבל באמת הביטוי של שמירת הברית, בעיקר היא לא רק בתחום הזה, אלא בתחום של... להבין מהי הברית של אלוקים קראת עם אבותינו ולשמור עליה. דוגמה, אנחנו יודעים שאליהו נקרא מלאך הברית. למה אליהו נקרא מלאך הברית? שבתקופה שעם ישראל התבלבל, ואחאב ואבי איזבל וכולם מבולבלים, והם נסחפים אחרי כל מיני אופנות של, שהיו בדור ההוא, עבודה זרה הזאת, עבודה זרה הבאה, שירה וכו'. נסחפים ושכחו את ברית השם אלוקי אבותם. אז בא אדם אחד, במקרה זה אליהו הנביא, והוא מזכיר להם את הברית שאלוקים קראת איתם. וזה לא פשוט, כי זבל מאיימת עליו ואומרת לו, חביבי, מחר אשים את נפשך כנפש אחד מהם, אחרי שהוא הורג את ה-950, 450 נביאי הבעל ו-400 נביאי האשרה, היא אומרת לו, מחר אני ארוג אותך כמו שרקת אותם. כן? היא מאמת על החיים שלו. זה לא דבר פשוט. ואף על פי כן, הוא שומר על ברית אבות, שעם ישראל יקיים את חלקו בברית האבות. שוב, הוא לא שומר על פלוני ואלמוני, הוא שומר על העם כעם. יש כל מיני דרכים שהוא עושה את הדברים האלה, אבל זה מה שהוא עושה. כן? עכשיו, אליהו הוא, יש בכל ברית, בכל ברית מילה מופיע. מה פירוש בכל ברית, ברית מילה מופיע? יש הופעה שלו בכל דור. אין דור שהוא לא מופיע בו. כי אם לא יהיה הופעה של אליהו הנביא בכל דור, כן? אז עם ישראל עלול לשכוח את ברית, ברית, את, את, את ברית, את ברית השם. יש לנו כמה וכמה דוגמאות של חלקים מעם ישראל ש... שכחו את הברית. שכחו את הברית, זה יכול להיות בעובדה, למשל, כמו שעם ישראל בחטא המרגלים. אומר, לא רוצים את ארץ ישראל, אנחנו רוצים לחזור למצרים. זה למעשה שכחת הברית. יש ברית אבות, כן? אחרות עם הברית, את ארץ הכנעני, החתי, האמורי וכו'. יש ברית שלוקים קרות עם אברהם על ארץ ישראל. כשאדם אומר, אני לא רוצה, אז הוא למעשה מפר את הברית. את חלקנו בברית הוא לא עושה. בכל דור יש
שומרי הברית. נגיד, במקרה הזה, כלב ויהושע הם שומרי הברית. משה ודאי הוא שומר הברית. הוא שומר על הברית אבות, כן? עכשיו, יש כאלה שנסחפים אחרי ההבל. בנשיאי עדה, קריאי מועד אנשי שם, יש. נסחפים, ויש כאלה שזוכרים את הכיוון. אחד הדוגמאות לשכיחת הברית, זה כמובן אותם אנשים שלפני 150-200 שנה, שכחו את, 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 את ארץ ישראל, את ברית אבות על ארץ ישראל, ומחקו אותה מהסידור, כן? הם אמרו, לא צריך את ארץ ישראל, או לא צריך את תורת ישראל, או כל דבר שהוא קשור לברית אבות, שכחו אותו. כן, זכרו אולי פרטים אחרים. וגם בסחף הגדול הזה שבו עם ישראל שכח את ארץ ישראל. לפני 130 שנה, רוב העם, זה היה בעיניו דבר מוקצה ולא לא קיים בכלל. כן? ובאותם רגעים, בודדים, כמה באמרו, אף על פי כן ארץ ישראל. במיוחד הצדיקים, זה בא, אם זה רבי יוסף קארו והאריז"ל, אם זה אור החיים הקדוש, אם זה הבעל שם טוב והגר"א, שהם הזכירו לנו את ארץ ישראל, לא לשכוח אותה, כן? שומרי, הם שומרי הברית. ותלמידים שם שרק כך עלו וישבו את הארץ. ובסופו של דבר, מאותם בודדים, למרות שהם היו בודדים לגמרי, בסופו של דבר, הם ייצגו את אליהו הנביא. זוכרים מה הברית שלוקים קראתי עם האבות, ומשתדלים מבחינתנו לקיים אותה. אז יש כאלה צדיקים מופלאים, שהם שומרי הברית. כן? ובדורות האחרונים גם כן. בדור האחרון היה את הבלבול הזה של לוותר על ארץ ישראל. הייתה שיחה של הרבי מחב"ד, הוא אומר, זה חטא המרגלים. הוא אומר, שלום עכשיו, זה חטא המרגלים. איך הוא כותב? הוא מחזק ממנו, וכן על זה ידע, כל מיני ביטויים מהסוג הזה שמשמעותם, אנחנו לא יכולים. ולכן מה? נוותר על ארץ ישראל, נוותר על ירושלים, נוותר פה, כל מיני דיבורים מהסוג הזה, כן? לא זה חטא המרגלים, שוכחים את ברית אבות, מה זה הדבר הזה? והיו רגעים שעם ישראל כולו נסחף אחרי האבל הזה. למשל, בהסכם מאוסלו. כן? מבטרים על מה הם שבו בנים לגבולם, מה הם הגבולות של פשוט מסעה, מה הם... אז היו רבנים, כמו הרבי מחב"ד, או אבא עליו השלום, שבאו ואמרו, הכל שקר, הכל לא יכול להיות, והכל זיוף. הרב היה אומר, אוסלו בגימטריה זיוף. אבל למה זה זיוף? כי זה לא יכול להיות, כי אלוקים קראת ברית. אי אפשר לשכוח אותה. אז הוא עמד ונאבק, גם כשהוא היה נחשב כבודד בתוך מערכה כל כך גדולה. כי יש חובה עלינו לשמור את ברית אבות. אותו דבר היה בקום המדינה. כשהיה אווירה שאנחנו לא מאמינים שהייתה קיימת, אבל היא הייתה קיימת. סיפר לי על זה פעם הרב רוזנטל. הוא אומר, בתקופת קום המדינה, כל בחורי הישיבה, בכל הארץ, היו אולי 100. 100, ככה אומר. סיפרתי את זה לכמה, אמרו לי, לא יכול להיות. אני לא הייתי, אבל נאמן הוא הרב רוזנטל, שאם הוא אומר שיהודי תמיד חכם עצום, אב בדין לחיפה, זה מה שהוא אמר לי. אומר לי, כל הארץ. אומר, זכיתי להכיר את אבא שלך, אומר, כמה היו? הרב עובדיה היה אחד מהם, הרב בן ציון היה אחד מהם, הרב יוצאתקה היה אחד מהם, הרב כהנמן היה, כמה, הרב נריה, כמה אנשים היו, אבל לא היו הרבה. והאווירה הייתה הפוכה, האווירה הייתה אווירת חול. סיפר לי פה יהודי אחד מצפת, הוא סיפר לי, הוא אומר, דע לך, מיד אחרי קום המדינה, כל צפת הייתה דתייה, לפני קום המדינה. כל צפת הייתה הורים חסידים, ילדים חילונים. אומר, כל צפת. אומר, מי היו דתיים בצפת? לא הצפתיים. כן? הצפתיים כולם
אולי כנראה, רובם כנראה, התפרקו מהדת. העולים שהגיעו מחוץ לארץ, חלקם עוד דתיים. כן? בתקופת הזאת שבו האופנה הייתה לגזור פאות. זה שוב סוג של שכחת הברית. היו בודדים. אומר, רב עוזן, פחות ממאה. שנלחמו לשמירת הברית של עם ישראל. שוב, לא שלי ושלך, של עם ישראל. והרב, עליו השלום, ישב על זה בכלא. על זה שהוא, איך אתה מעיז ללכת ללמד תורה? איך אתה מעיז ללכת להגיד שמירת שבת? איך אתה מעיז לדבר על, על גיוס בנות? כן? במצב ש... שהיה ציבור דתי, אבל לא נאבק על זה ברמה הלאומית. הם נאבקו. ודאי עוד, לא רק... אבל אנשים שנאבקו על שמירת הברית. זה שהבבא סאלי קרא לו בסוף שומר הברית. למה שומר הברית? כי יש אנשים שלוקחים על עצמם לשמור על ברית אבות. צריך להוסיף על זה, כמו, איך כתוב, פשטות ידי משה בכל דרה ודרה, בכל צדיק וצדיק, כן? שמירת הברית היא תמיד באה בצורה מאוזנת. זאת אומרת, מצד אחד נלחם על, על ברית אבות שתתקיים, ומצד שני, מלא אהבה לעם ישראל. אנחנו רואים את זה אצל משה רבנו. משה רבנו נלחם בעגל או במרגלים, אבל גם נלחם שבני ישראל ימותו, שלא יאנשו מהטעות שהם עשו. אז תחליט, אתה נגדם או אתה באדם? זאת אומרת, אני באדם פעמיים. אני באדם פעם אחת שלא יטעו בחטא המרגלים, ובאדם פעם שנייה שלא ימותו. אני באדם פעם אחת שלא יטעו בחטא קורח, ובאדם פעם שנייה שלא ימותו. אני באדם פעם אחת בזה שאני מוציא אותם מהרע, פעם שנייה שאוהב אותם ושומר אותם, כמו אבא שאוהב את בנו, שמצד אחד הוא אוהב אותו, מצד שני הוא לא רוצה שישן סמים. זה גם בגלל שהוא אוהב אותו, והוא כועס עליו וסוגר את החשבון בנק, כדי שלא יתנה סמים. זאת אומרת, יש פה שתי אהבות גדולות לעם ישראל, שניהם מופיעות בשני צורות שונות. אז ככה רב עליו, אני מצד אחד היה תקיף וקנאי כנגד תופעות שליליות, ומוכן להיאבק על זה בקול גדול, ומצד שני, מלא אהבה לעם ישראל, שזה בא ביחד. וזה, כל אחד צריך לאמץ לעצמו את המושג הזה של להיות משומרי הברית, לשמור, על הברית של בין עם ישראל לבין ריבונו של עולם. ויש לנו פעם, דיברנו על זה, שיש 13 חלקים לברית הזאת. אבל עם ישראל וארץ ישראל והתורה, הם, השלושתם נקראו ברית, ועל שלושתם הרב היה מוסר נפש. פשוט הרב שי. ראש הישיבה. דיברנו על הרב ועליו השלום, שמחר זה יום ההזכרה שלו, והזכרנו את העובדה שהרב היה, הגדיר אותו בבא סאלי בשם שומר הברית. אז למה שומר הברית? אז הסברנו שבכל דור ודור צריך אנשים שהם דואגים על הקשר, על הברית, שיש לה שני חלקים. גם ההתחייבות של הקדוש ברוך הוא כלפינו, וגם ההתחברות שלו כלפי הקדוש ברוך הוא. את ברית אבות זה לא מסתפק בעובדה שהשם הוציא אותך ממצרים, כי הוא כך קראת ברית עם האבות, אלא גם אתה אמור לעשות איזושהי פעולה בעניין הזה. אז נכון, השם הוציא אותך ממצרים, אבל 4-5 נשארו שם. הקדוש ברוך הוא נותן לך את התורה, שזה חלק מברית אבות. אתה אמור לבוא ולקבל אותה. כן, הקדוש ברוך הוא אומר לך, אני מביא לך לארץ ישראל, שזה חלק מברית אבות. אתה אמור להיכנס לארץ, לא להגיד, ניתנה ראש משהו במצרים, זאת אומרת, יש חלק שלך, חלק שלו. גם בדור שלנו זה ככה. כן? אתה יכול להגיד, יש עולים לארץ, אנחנו נשארים מחוץ לארץ. אנחנו מבטרים על ארץ ישראל, כמו שמוחקים אותם, אתה יכול לומר, אתה יכול לעשות את הפעולה שמבחינתך היא פירוק הברית. בין יש בכם, איש או אישה, משפחה, אשר לבוא פונה עם השם. כי בשרירות ליבי ילך, למען שפת הרבה את עצמה, אומר שם אור החיים הקדוש, הוא לא רוצה להיכנס לברית. הוא אומר, אני לא חלק מהברית. אני אולי אפילו לשמור מצוות, אבל אני לא רוצה להיות חלק מהברית. לא יבוא השם לסלוח לו. כן? זה הדבר הכי חמור. לא יבוא השם. מי שלא
אומר, עדיין יכול להיות חלק מהברית. אפילו הוא חטא, השם יסלח לו. איך כתוב על אברהם אבינו, שהוא נמצא על פתח הגיהנום, מי שמגיע לשם ורואים שהוא חלק מהברית, יש לו ברית מילה, אברהם לא נתן לו להיכנס לשם או להישאר שם. אתה חלק מהברית? אפילו אם חלילה אדם אכל חמץ ופסח, לא יודע מה. שזה נורא. יש לו פתרון. הוא לא עבוד. יהווה השם סלח לו. אבל אם הוא לא חלק מהברית, לא יהווה השם סלח לו. וזה תפקיד של מנהיגי ישראל לדעת לשמור על, על הקשר הזה, על הברית עם אבות. ואני יודע כמה הרב היה מסתובב בחוץ לארץ, בדיוק על זה. כמה פעמים הרב יגיע לכל מיני מקומות בחוץ לארץ, אמרו לו, אל תדבר התבוללות. על מה הוא דיבר? התבוללות. למה? כי זה, מי שמתחתן עם גויה, הוא מפר את הברית עם הקדוש ברוך הוא. אף על פי שהחץ שמתחתן עם גויה, הוא מבחינת החטאים, כאילו בסדר העבירות, וזה לא סקילה, אבל, אבל אומר הרמב״ם, זה חמור מאוד, כן? בעל בת אל, בת אל נחר. כן. אין טעם לסקילה, זה פער שבכלל, נכון? מה? כשהרב דיבר על גויה, שאין טעם לסקילה, זה בגלל שהוא בכלל לא, אין טעם לסקילה, אין טעם בכלום, כי הוא יצא מחוץ. יצא, בדיוק, יצא. הוא חוסר יחס לחלוטין. כן, בדיוק, הוא לא שייך. אז אמר רמב"ם, זה הכי חמור, זה נראה הכי קל וזה באמת הכי חמור. זה הכי חמור, כן? הוא הפר את הברית עם הקדוש ברוך הוא, בעל בת אל נחר. לכן הדבר הזה כל כך, כל כך, כל כך נורא. והרב היה תמיד נלחם על זה בכל ליבו ובכל נפשו. אני זוכר, אני הייתי איתו כמה מקומות, ראיתי איך הוא מדבר על זה. באיזה תקיפות, וזה במקומות שבהם היה התבוללות נוראה. שאמרו לו פעם באיזה מקום, אל תדבר על זה, כי הנשיא פה נשוי עם גויה, והבת של הנשיא. עלה על הבמה, נשיא לא נשיא, זה, דיבר על זה. אז אני זוכר באיזה מקום, אחרי שהרב דיבר על זה, אז הנשיא בא ואמר, מה זה, הרב פגע בי, הרב העליב אותי, הרב פה, הרב שם, איך הרב מדבר על זה? כמה זה מתה? בשביל מה הבת אתה חושב? בשביל זה באתי, בשביל מה באתי מארץ ישראל, בשביל יוסף פה כסף, בשביל מה באתי לפה? בשביל זה באתי. או על ידי, אני זוכר, הגענו פעם באיזו קהילה בארצות הברית, אמרו לו, הרב תדבר על הכל, רק תדבר על עלייה. הרב אמר, עלייה. זה הכי חשוב. תשארו פה, תתבוללו. לא הדור הזה, הדור הבא. על זה אלוקים קרא איתנו ברית, על ארץ ישראל, לא על ניו יורק. על זה. זה היה הדמות של הרב. כל המואפתים שאתם מכירים, זה פרטים בדבר הגדול הזה. של תורה, של קדושה, של דבקות, של אהבת ישראל, של שמירת הברית. יהי רצון שנזכה באמת כולנו להמשיך את הדרך של הרב עליו השלום, אמן ואמן.